היקף הרבה יותר חזק עם תעוזה, ולצערנו גם מעת לעת עם קורבנות, וזה כמובן חלק לצערנו בלתי נמנע של המאבק הזה. אבל אנחנו נחושים למגר את כנופיות הפשע בחברה הערבית, כפי שניגרנו אותם בחברה היהודית. אנחנו נחושים להביא לסוף לאלימות הזאת של קטינים, אנחנו נחושים לתת פתרונות רחבים יותר. משום זה לא רק בעיה של שיתור, זה בעיה של נגישות לאשראי, ואז נכנסים לשוק השחור, ואז נכנסים לכל מיני לחצים וחיסול חשבונות ופרוטקשן וכל שאר הדברים. אנחנו באים עם תוכנית כוללת. אני מבקש לומר לכם שאני אביא בשבוע הבא את התוכנית הזאת המיידית לממשלה. אני מצפה מכחול לבן שותפנו בממשלה לאשר את הדבר הזה. הפשע לא נעצר, או יותר נכון הצרכים של האזרחים לא נעצרים. אנחנו צריכים לפעול ולפעול עכשיו. אני אביא את זה אגב יחד עם התוכנית הכלכלית. אני מקווה שגם כאן הם יגייסו לעניין הזה, משום שגם כאן הנגיף לא נעצר. וכשם שאנחנו לא עוצרים את החיסונים, אנחנו גם לא עוצרים את הסיוע הכלכלי שאנחנו צריכים להבין. ובכן, אנחנו מביאים בשבוע הבא לממשלה את התוכנית המיידית לחברה הערבית, תלווה אחר כך בתוכנית ענק שארון פרנקו, הפרויקט, הוא דיבר עליה, אבל כרגע לאישור מיידי אנחנו מביאים בשבוע הבא תוכנית לסיוע מיידי לצאת לדרך, מה שגם מאפשר עבודה נרחבת יותר של הממשלה מיד, של המשטרה מיד, ונוסף לזה גם תוכנית כלכלית. אנחנו בעיצומה של מהפכה, אנחנו נשלים אותה. אתם לא תכירו, לא רק את ג'ו-אוריש, לא תכירו את החברה הערבית. האפשרויות הן בלתי מוגבלות. הפוטנציאל ענק, אני רואה את הצעירים והצעירות, התלמידים והתלמידות, בכל חלקי החברה הערבית, זה פשוט מדהים. הרצון, השאיפה, העצמה לשינוי, לקבלת ביטחון אישי, אבל גם לקבלת כל הפוטנציאל שמדינת ישראל מציעה לכל אזרחיה, זה חייב להיות דבר שימומש, ואנחנו מחויבים לזה ומאמינים בזה. זה לא מילים, זה אמונה עמוקה שמתבטאת במעשים, ובעזרת השם, אינשאללה, אנחנו נצליח. תודה רבה. שלום. זה צעד, זה יעד ממוקד של הצוות הזה שאנחנו עובדים עליו, ואנחנו נעשה את זה כמובן יחד עם צה"ל, אבל זה חשוב, מקור די מרכזי של נשק תקני שמסתובב בתוך החברה הערבית, זה הברחות או פריצות או גניבות מבסיסי צה"ל, וזה פשוט נהדק את זה ונסגור את הפרצה הזאת. הדבר השני, כיוון שהזכרתם את שדה התעופה נבטים, אני שוב חוזר ואומר, הייתי שם, עבדתי על הגבעה מעל, אני מכיר אותם מימים עברו, מלילות עברו, אבל אני מכיר היטב את המקום הזה. החזון שלי היה להקים את נתב"ג השני, את שדה התעופה השני הבינלאומי של ישראל שם, הפריחה של הנגב תהיה אדירה. עלו שאלות שקשורות בביטחון שלנו, הביטחון, שאלות ביטחון מסוימות שאני לא אפרט כאן, וזה הוקפא ונועד לעבור לצפון, בעצם לרמת דוד. ואני, בעקבות פניות שקיבלתי מבני ביטון וראשי רשויות, כולל בדואי בנגב וראשי רשויות בכלל, בכל הנגב, אני החלטתי לבחון את הדבר מחדש. אנחנו הקמנו עכשיו צוות, מזכיר הממשלה, היקר, מנכ"ל משרדי צחי ברוורמן, מקים צוות שבוחן מחדש את הנושא. השאיפה שלי לממש את החזון המקורי שלי. אני בטוח שזה ייתן דחיפה ענקית, ענקית, לכל הנגב, ולכן אנחנו הולכים לדון בזה. נתתי להם 90 יום, אני מבקש דוח מעודכן. יש גישות שונות לגבי שאלות הביטחון שעלו שם, וייתכן שיש פתרונות שיביאו את החזון הזה לכלל מימוש. אז אנחנו נאסוף את הנשק, נמנע את זליגת הנשק מבסיסי צה"ל, ואנחנו הולכים להקים שדה תעופה חדש בינלאומי. ייתכן מאוד שזה יהיה עובדה. אני רוצה שזה יהיה עובדה. תודה. הקצים הפוליטיים, הסיטואציה הפוליטית, היא זו שגורמת לך לעשות את זה. ההנחה בשאלה שלך היא שגויה. היא פשוט לא נכונה, עובדתית. אחד הדברים הראשונים שעשיתי כראש ממשלה שנבחרתי לפני, פעם שנייה, שנבחרתי לפני עשור, זה היה, או אפילו פעם ראשונה, אני לא זוכר, היה לבנות תעלת ניקוז
נדמה לי זה היה בפורדיס, בפרדיס, נכון? בקלנצווה, אני לא זוכר בדיוק אחד מהם, שנשטפו, פשוט נשטפו, הכפר נשטף בחורף. זו הייתה השקעה גדולה, זה היה 30 מיליון שקל, משהו כזה, שזה הרבה כסף במקום של היום. ומיד נתתי את זה. מישהו אמר לי, אבל הם לא מצביעים שלך. אמרתי, אבל הם אזרחי המדינה. מגיע להם. מה, אני ראש ממשלה של חלק מהאזרחים ולא של חלק אחר? אני שולח את צהל, או את חיל האוויר לפעול בשביל חלק ולא בשביל חלק אחר. ואם תרצה עכשיו, אני מביא חיסונים בשביל חלק אחד ולא בשביל חלק אחר. אני פועל למען אזרחי ישראל. לכן ככה פעלתי אז. ואחר כך הלכתי לבית ספר לפני 7 או 8 שנים, פתיחת שנה, כדי לסמן דבר ברור לבית ספר בתמרה, בגליל. ושמעתי שם ילדה צעיר, ילדה קטנה, מדברת על החלום שלה. ואמרתי, זה החלום שלך, זה המדינה שלך. תגשימי את החלום. ואחר כך באתי עם תוכנית, התוכנית הייתה בערך בהיקף של 1 מיליארד שקל. אנשים לא האמינו. אף אחד, אף ממשלה לא נתנה תוכנית סיוע. אני מדבר לפני 6 שנים, 7 שנים, משהו כזה, לחברה הערבית לא נתנו. ואחר כך אף ממשלה נתנה. ואחר כך באתי עם תוכנית של 15 מיליארד שקל. אתה יכול לקחת את כל ממשלות ישראל, זה לפני 5 שנים. אתה יכול לקחת את כל ממשלות ישראל יחד והם לא נתנו את זה. לא נתנו לדעתי אפילו חצי מזה. זאת אומרת, זה משקף פה משהו עמוק. אחר כך התחלנו לבנות תחנות משטרה, לא עכשיו בבחירות. לפני כמה? 6? 4-5. 4-5 שנים, אוקיי? בנינו 9 תחנות משטרה, אני לא מדבר על נקודות משטרה כמו זאת. אני מדבר על תחנות שלמות. אתה יודע כמה היו לפני זה? 1. בנצרת. זאת אומרת, הכפלנו את זה פי 10. זה לא איזה דבר שעושים עכשיו מהרגע לרגע. זה משקף דבר אמיתי. זה משקף את תורת ז'בוטינסקי שאני התחנכתי עליה. שהוא אמר, שם, במדינת ישראל, הוא אמר, לכשתקום, שם ירווה לו בשפע ואושר, כן? בין נצרת, בין נצרת ומי. זה בדיוק מה שאנחנו עושים. לא, אני אשמח לענות על שאלות פוליטיות, אבל לא פה, באמת. אדוני ראש הממשלה, חסן אל-עוברה מאתר פאנט, הלא טיווי, בכל זאת... נשמענו שאלת את חסן. כן. בכל זאת, שאלה על... אני רוצה לשאול שאלה פוליטית, אבל... לא, אני לא שאל... אני כבר מכיר אותך, אני מכיר את הסיטואציה. אני לא שאל שאלה פוליטית, אבל בכל זאת, האלימות במגזר הערבי, הרבה אנשים שאומרים שחלק מהבעיות על האלימות הן בעיות כלכליות, ואתה יודע מה קורה במגזר הערבי. האם התוכנית שאתה מדבר עליה גם כוללת את המגזר הערבי? ומה כן אתה יכול להבטיח להם? היא לא כוללת את המגזר הערבי, היא על המגזר הערבי. יש לנו תוכנית לסיוע כלכלי לעסקים ולאזרחים שבמצוקה, זה אנחנו הולכים להגיש את זה. אגב, הסיבה שלא הגשנו את זה עד עכשיו, קודם כל אני רוצה להיות, לקבל מסר ברור מכחול לבן שהם יתמכו בזה, כי אני לא יכול להגיש אם אין הסכמה משני הצדדים. סיבה שנייה, שהיועצים המשפטיים במשרד האוצר, היועץ המשפטי, מנע מהצוות המשפטי, הצוות המקצועי שם, לדון על התוכנית הזאת. אני מקווה שהדבר הזה ישתנה. בכל מקרה, שר האוצר יביא את זה לממשלה, כנראה ביום שני, וצריך לאשר את זה. אבל עכשיו אני רוצה להפריד את הדבר הזה ולהגיד, אנחנו מביאים תוכנית נפרדת, נפרדת, לחברה הערבית, מיוחדת, ממוקדת בחברה הערבית. גם זה יגיע ביום שני, בעזרת השם, נעביר את זה. זה הכיוון, וצריך את זה, זה צריך. אי אפשר לדבר רק על ביטחון אישי, צריך לדבר על כל המכלול של תעסוקה, תעסוקת צעירים, חינוך צעירים, הטמעת ההתנגדות לאלימות בכל רבדי המשפחה, אבל יצירת הזדמנויות, יצירת הזדמנויות ליזמות, לפריחה, לסגסוג, זה אמיתי, כל הדברים האלה הם דברים שאנחנו מחויבים להם וגם מתחילים לעשות, זה חשוב. אולי גם הכרה בעיר ערבית חדשה או כפרים ערבים? אנחנו פותחים הכל, בודקים כל האפשרויות, אני לא פוסל שום דבר. כן. תודה. אני רואה את חסן, מזמן לא נפגשנו. תודה, אדוני ראש הממשלה. זה צמוד אליי. כן. אדוני ראש הממשלה, בכל זאת... ברכות על פתיחת עוד תחנת משטרה ביישובים הערביים ושכונות. אנשים רוצים אולי מענה אמיתי ומהיר, וזה לא רק לפתוח תחנות משטרה. האם כשיהיה אירוע ירי בכל איזה יישוב, אני בא מרהט ואתה בטח שמעת על כל מיני אירועים שהיו בתקופה האחרונה, האם התושבים ירגישו יותר בטוח כשיש אירוע ירי באיזה שכונה שהכוחות המשטרה, שככה אתמול הייתי באיזה אירוע הריסות בנגב בכפר חרבת אל-וטן, היו יותר מ-100 שוטרים. האם השוטרים האלה יכולים גם להיות מענה
מהיר לטפל באירועי הירי האלה ביישובים הערבים? כפי שוודאי שמעת, ואם המפכ"ל ירצה להרחיב בזה, מקימים כוח משימה מיוחד. אני אמרתי, עד שנקבל את אישור הממשלה, אגב, אני מקווה לקבל את זה בשבוע הבא, אבל הוא לא חיכה, לא חיכינו. הוא הקים כבר כוח משימה, הוא לקח והשיג כוחות מיוחדים שיש בתוך המשטרה למשימה הזאת, וזו המשימה, שם הבעיה, שם הבעיה של הפשע, האלימות, הרציחות, הפחד, ולכן המשטרה חייבת להשיג, ועושה את זה, את עיקר המשאבים שלה לעיקר הבעיה. והתשובה היא כן. אגב, אני יכול להגיד לכם, פה ברמלה, שמעתי עכשיו מראש העיר, הוא אומר לי, תשמע, כבר חודשים, שקט. חודשים, נכון? שקט, ברוך השם. יופי, שימשך כך. אבל אין ספק שזה בא כתוצאה מההתגייסות הזאת, מהתחנה הזאת, או יותר נכון, מהנקודת משטרה הזאת שאנחנו כאן רואים. זה שינוי. אתה מוסיף כוחות לשטח, גם כוחות קבועים, וגם כוחות ניידים שבאים לטפל בבעיות מתעוררות, מקבל יותר ביטחון אישי. כן, בבקשה.